שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים, כזוהר הרקיע, מאירים ומזהירים, לנשמת היקר משה ברנד, המכונה מייק ברנד, הזמר והפייטן העולמי, בן אפרים פישל, שהלך לעולמו, השם ייקום דמו, בעבור שאחיו, אחייניתו ובני המשפחה, חבריו, ידידיו, מוקיריו, שכניו, מעריציו מכל העולם, ואנו כולנו יחד מתפללים לעילוי נשמתו בגן עדן מנוחתו. לכן בעל רחמים יסתירהו בסתר כנפיו לעולמים, בצרור החיים את נשמתו, אדוני הוא נחלתו, וינוח בשלום על משכבו, ויקיץ לגורלו לקץ הימין, ונאמר אמן. תהא נשמתו צרורה בצרור החיים, שיהיה מליץ יושר בעד כולם, ויקיץ לגורלו לקץ הימין, בבוא יום השם הגדול והנורא. יהי זכרו ברוך. אמן. Que les jours sans elle me semblent moins longs. Dis-lui, quitte à mentir, dis que je réalise qu'elle avait raison. Dis-lui qu'amour dont j'aime vivre, que je ne suis plus seul déjà, qu'elle n'est plus rien pour moi. N'importe quoi. Dis-lui, fais ça pour moi. Dis-lui que j'ai bien fini, oui, d'être malheureux. J'aime une autre fille. Dis-lui tout ce que tu voudras, mais il faut qu'elle te croie. Dis-lui que plus jamais, dis-lui
n'importe quoi. N'oublie pas Miri. Elle ne peut rien pour moi. כן. 39 שנים אחרי, ואנחנו פה. כן. אני רוצה לספר לכם כשמלאו 10 שנים למותו של מייק, אנה סלווטורי איטליה. מאיטליה, שהיא הייתה נשיאת מועדון המעריצים הראשון. של מייק, המועדון הראשון, אמרה לי, צבי, 10 שנים זה ייגמר. 15 שנים. היא אומרת לי אותו דבר, צבי, אין, ב-15 שנים זה ייגמר. 20 שנים, 25 שנים. היא נפטרה, ב-25 שנים היא נפטרה. היא נפטרה, כן. אבל אנחנו כאן, ואנחנו ממשיכים ב-30, ב-35 שנים, ו-40 בשנה הבאה. ונמשיך. בלי נדר, בלי נדר, שנוכל לבוא ולעמוד שנזכה כאן. ושנהיה כאן ביחד מאוחדים, והמון תודה לכם על הנאמנות שלכם. תודה שלא לך על תחשבו שזה השיתוף. עובר לי סתם ככה, זה עמוק בליבי, אתם חרוטים טוב טוב בליבי, ו... זה 40 השנים הראשונים. יש עוד 40. ובעוד 40 שנים אנחנו ניפגש כאן, אני מקווה שנכיר אחד את השני, ואני מקווה שנזכור למה אנחנו באנו. טנטירוזה, סקלרוזה לא תבוא לפני, והכל יהיה בסדר. תשמעו רבותיי, עוד יש המון תוכניות מהזיכרון של מייק. יש תוכניות ועומדים להפיק סרט על מייק עכשיו. עובדים על זה כבר. אני לא יודע. כשיהיה, כולם ידעו. לא, סרט חדש. סרט חדש לגמרי. סרט קולנוע, לא דוקומנטרי, סרט קולנוע. ונראה, באחד הימים ניפגש בחורה. נתפלל שזה יהיה ניפגש מכובד בחורה ואנחנו ויכבד את ניכנס מוישה. עם האף למעלה, כי אנחנו הנאמנים שלו. כולכם מספר אחד של